ובעזרת השם נמשיך, התחלנו שבוע שעבר תורה למד ג' בליקוטי מוהר"ן חלק ראשון. התורה נקראת מי האיש החפץ חיים. נזכיר קצת בקצרה מה שדיברנו שבוע שעבר ונמשיך. רבנו מתחיל את התורה והוא אומר, הוא באמת מלוא כל הארץ כבודו. אין מקום שאין מציאות של הקדוש ברוך הוא, ואפילו אדם שנמצא בכרח גדול של רומי, שזה בכללות מרמז על עניין של טומאה, עבודה זרה והסתרות גדולות מאוד, האדם גם יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא גם שם. ולמעשה כשרבנו אמר את זה, שאדם יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא גם בכרח גדול של רומי, מה עומק כוונתו? מה הוא מתכוון? הוא אומר שאדם, אם אנחנו נתבונן, לפעמים אדם יש לו קושייה. אני נולדתי במקום כזה, גדלתי במקום כזה, שכל החיים שלי זה הסתרת פנים אחת גדולה, ריחוק מאוד מהקדוש ברוך הוא. נפלתי בדרך לתאוות, למידות. איך אני יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא? מה שרבנו אמר, שאדם יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא גם בכך קדוש הרומי, הוא מתכוון להגיד בעומק הדבר, שכל אדם ידע איפה שהוא נולד, איך שהוא גדל, הטבעים שיש לו, הנטיות, זה בעיקר בתוך הלב, המידות והתאוות, זה לדעת, זה נקרא כרך גדול של רומי, ואם אתה, כל אחד, לאן שהוא הגיע, זה משם משמיים שלחו אותו למקום הזה, והוא יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא. זה מה שבעיקר מה שרבנו מתכוון להגיד. שאדם לא יכול להגיד, תראה, אם הייתי נולד, אבא שלי היה, לא האדמור, אבל לפחות בן דוד של האדמור, או הגבאי של האדמור, הייתי נולד במאה השערים, הייתי יכול לבוא את הקדוש ברוך הוא, הייתי שמור כל החיים שלי. אז הוא אומר, אבל איפה שנולדתי, אני לא יכול להגיע לתיקון שלי, אני לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא. רבנו אומר, אם הגעת לאן שהגעת, אחרי הכל, אדם לא בחר לאיפה לרדת, לאיזה משפחה לרדת, לאיזה עיר, באיזה שנה, באיזה תאריך, איך לגדול, זה לאדם לא בחר את זה. אנחנו יכולים לדבר על בחירה, אולי מגיל 13 ומעלה, אבל לא, ודאי לא לפני שנולדנו. אז איפה שאדם נולד, עם כל התוואים, עם כל התכונות, גם אם אדם אומר, אבל אני בכרך גדול של רומי, איפה זה כרך גדול של רומי נמצא? אתם יודעים, שואלים את זה, שזה כתוב בגמרא, משיח נמצא בכרך גדול של רומי, מה הכוונה? הכוונה שבלב יש לו כרך גדול של רומי, הכוונה שיש לו את כל התאוות, את כל השיגונות בתוך הלב, ואז הוא אומר, איך אני יכול לבוא את הקדוש ברוך הוא? אומר רבנו, תדע לך, אם שלחו אותך משמיים למקום הזה, וזה מה שעובר עליך, תדע לך, אתה יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא גם שם, כי הקדוש ברוך הוא לא שולח את האדם לשום מקום בעולם אם הוא לא יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא. זה כל אחד, לכן זה השגחה פרטית על כל אחד. איפה הוא ייוולד, באיזה משפחה, איך הוא יגדל, באיזה עיר, באיזה זמן, למה לא לפני 50 שנה, למה דווקא עכשיו. זה הכל, הכל זה נמשך בהשגחה פרטית. ורבנו אומר, בהמשך התורה, אז רבנו אומר, יש שני מיני אהבות. יש אהבה שבימים ואהבה שבדת. קצת, דיברנו על זה, נזכיר את זה רק בקצרה. מה זה העניין של אהבה? שרבנו אומר, יש שתי מדרגות, שתי בחינות, אבל מה זה אהבה? אהבה למעשה זה ההשתוקקות של הנשמה שלנו. אנחנו משתוקקים לאהבה. אנחנו רואים שמידת האהבה יורדת לעולם הזה, אז האדם משתוקק לאהבות בעולם הזה. לא, אני לא דווקא מדבר עכשיו על תאוות, אפילו מבחינה רגשית. אדם רוצה שיכבדו אותו, שאוהבו אותו. מאיפה זה נמשך האהבה, הרצון שלנו, הצורך שלנו, שקורא שלנו לאהבה, שכלול בעניין של אהבה, הערכה, הכבוד, שיתייחסו אלינו, שיכבדו אותנו, לא יבזו אותנו, מאיפה זה נמשך? אז כתוב, בספרים הקדושים כתוב, שכל אדם בא ממקום שלם מאוד בנקודה הזאת. היה לו, לפני שבאנו לעולם, לפני בריאת העולם, יש בזה כל מיני בחינות, היינו במקום שהיינו באהבה מאוד גדולה, בשמחה מאוד גדולה, וכיבדו אותנו מאוד, העריכו אותנו מאוד מאוד. כשאנחנו יורדים לעולם הזה, אנחנו מתנתקים מהמקום הזה. זה נקרא לזה בלשון, משל, שבאמת כך אומרים, ארמונו של מלך. אנחנו בני מלכים, היינו בארמונו של מלך. שם אהבו אותנו, שם כיבדו אותנו, שם לא היה לנו חסר שום דבר. היה שם שמחה, שלמות, עושר מאוד גדול למעלה. ברגע שאדם מגיע לעולם הזה, בעצם אדם מתנתק מזה, ניתקו אותו. הרושם של הדבר הוא חקוק אצלנו בנשמה. לכן, כל מה שיעשה אדם בעולם הזה,
מצד הרושם שיש לו בנשמה, תמיד יחפש איך חוזרים בעצם לאהבה הקדומה הזאת, לאהבה דלעילה, שהיינו שם למעלה. כי כשאדם חווה דבר חזק מאוד, חוויה מאוד חזקה, אם היא הייתה מצד הטוב, תמיד הוא יתגעגע אליה. כל החיים הוא יתגעגע בעצם לחוויה הזאת, אם אין לו משהו תחליפי. בעולם הזה אין משהו תחליפי לדבר הגדול הזה, הגבוה הזה שהיה, לכן אנחנו מתגעגעים. ובאמת צריך לדעת למה הקדוש ברוך הוא עשה את כל זה, למה הייתה ירידה והניסיונות, כדי של אחרי 120 שנה ולעתיד לבוא, נחזור לאותו מקום, אבל מובן מאוד הרבה בספרים, ביתר עוז וביתר סט. עצם הירידה שלנו לעולם הזה, בעצם היא תעלה אותנו בחזרה למקום שלנו, אבל במקום הרבה הרבה יותר גבוה ממה שהיינו. וזה כל זה, זה בזכות הירידה והעבודה שלנו בעולם הזה. האהבה שרבנו מדבר פה, זה מה שאנחנו יכולים לקבל בעולם הזה מאור האהבה. מאור האהבה שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אי אפשר לקבל את זה בשלמות, כי מציאות העולם היא חסרה, כך השם ברא, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אי אפשר לקבל בעולם הזה את האהבה שאליה אנחנו משתוקקים בשלמות. אין אפשרות, כך השם ברא את העולם. אבל לעומת זה, כן אנחנו יכולים לקבל ניצוצות, הערות מהאהבה הזאת. וזה מה שכתוב בפסוק, הארץ אתה טוב עבור וחושך על פני תאום. אבל מה כתוב מיד אחרי זה? ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. מה זה הרוח אלוקים? זה הבחינה שאדם יכול לקבל מהאור האהבה, מהאור הגדול הזה, מה שאנחנו יכולים לקבל בעולם הזה. היא מרחפת על פני המים. לכן באמת כל ענייננו זה לקבל, ופה בעולם הזה תמיד נזכור, אי אפשר להשיג שלמות בעולם הזה, אבל אנחנו יכולים לקבל הערה מהמקום הזה, ואז אנחנו מקבלים כוח בעצם לעשות את העבודה ואת התפקיד שלנו בעולם הזה. כי אם אדם לא מקבל הערה, מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה לעשות את העבודה. מדוע? כי על כל מטר ועל כל צעד ושל היום מציעים לנו פתרונות אחרים לאהבה הזאת, לרגש הזה, לחוויה הזאת, לשמחה הזאת. זה היום יש כבר בערך איזה 2 מיליארד אתרים שמציעים לנו פתרונות תחליפיים, מה שנקרא. לכן מאוד חשוב לקבל התנוצצות של האהבה האמיתית גם כשאנחנו נמצאים בעולם. למה? כדי שיהיה לנו כוח להתמודד עם מה שאנחנו צריכים להתמודד. כי ברגע שלא נקבל, האדם כמעט בהכרח יתפתח אחרי דברים אחרים. כי אם אין את האהבה, את החוויה הזאת, את ההרגשה, את הנועם הזה של קשר עם הקדוש ברוך הוא, מה ייתן לנו את הכוח לעמוד מול הפיתויים של העולם הזה? זה מאוד מאוד קשה למלחמה. גם שמקבלים זה מאוד קשה. כל שכן שאם אדם נמצא בהסתרת פנים. אז מה שרבנו מדבר באופן כללי, מושג אהבה, זה בעצם ההשתוקקות של הנשמה שלנו. אנחנו מאוד מאוד משתוקקים. זה לדעת. באמת זה הולך על כל הבריאה ועל כל אדם. אבל אם נדבר על עם ישראל, כי עם ישראל זה בחינה אחרת קצת בדבר הזה, לא קצת, הרבה, זה בחינה אחרת, כי הנשמה היהודית יש לה כוח של השתוקקות מאוד מאוד גדול, בגלל שהמעלה שלנו, מצד המעלה שלנו, צריך לדעת, אין דבר שיהודי עושה בעולם הזה ולא לחפש את האהבה הזאת. אז מה המחלוקת בין השיטות השונות? איפה מוצאים את האהבה הזאת? אם אדם בתוך התורה והקדושה ויש לו אמונה, אז הוא יודע. רק באמת, רק בדרך השם, אני יכול למצוא את זה באמת. אבל אם אדם מבחוץ, הוא לא יודע את זה, לא משנה, הוא נוסע עכשיו לזעי בהודו, הוא נוסע לפסטיבל, נוסע לעשות איזה שיגעון, לא משנה. למה הוא נוסע לשם? כי הוא מחפש את האהבה הזאת. רק לפי סברתו, לפי ההבנה שלו כרגע, שם זה נמצא. וזה טעות כמובן. לכן רבנו אומר, התורה הזאת הולכת הרבה מאוד סביב הנקודה והמהלך של אהבה שבדעת. סליחה, אהבה באופן כללי. באופן כללי אהבה, ונזכור, מה זה המושג אהבה? זה מה שאנחנו יכולים לקבל בעולם הזה מאהבת קדומים. מאהבה שהייתה לכל יהודי, לכל נשמה, הייתה לה. לפני שהיא באה לעולם, היינו במקום איפה שהיינו, באוצר הנשמות, גן עדן, כל אחד איפה שהוא היה. השם היה חוויית אהבה, הרגשה של אהבה הייתה שלמה מאוד מאוד. העולם הזה נפרדנו ממנה ואנחנו מאוד מתגעגעים. אפשר להציג ניצוצות מהאהבה הזאת בשעה שאנחנו נמצאים פה
בעולם הזה. וכמו שאמרנו, החשיבות להשיג את זה, שזה נותן לנו כוח גדול מאוד בכל העבודה שלנו ומה שאנחנו עוברים בעולם, עוברים כל הניסיונות והקשיים שאנחנו עוברים. זה באופן כללי מושג האהבה שרבנו מדבר פה בתורה. ורבנו מחלק את האהבה הזאת לשניים. אהבה שבימים, אהבה שבדת. אהבה שבימים, רבנו מתכוון להגיד, אהבה שאדם, אם יזכה לעשות את מה שצריך לעשות, כל אחד לפי בחירתו, מה אפשר להשיג פה בעולם הזה. המושג ימים הוא מתייחס למציאות של העולם הזה. בשישה ימים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כל יום זה בעצם איזה סדר של הנהגה שלמה שאנחנו עוברים אותו. יום ראשון, יום שני, זה כל יום, זה בעצם... העולם נברא בשישה ימים. מה נברא בשישה ימים בעצם? העלמה, ההסתרה, הצמצומים שאנחנו צריכים לעבור בעולם הזה. והאהבה שבימים זה מה שבתוך הצמצום, בתוך ההסתרה, בתוך הניסיון, אנחנו יכולים להשיג. לכן מה שבעיקר שייך לאדם זה בפשטות, זה אהבה שבימים. זה להשיג את האהבה הזאת אחרי כל המלבושים וההסתרות והצמצומים, פה בעולם הזה, בתוך המציאות שלנו, אנחנו יכולים להשיג את זה. זה אהבה שבימים. אבל רבנו אומר, אבל יש עוד מדרגה של אהבה, רבנו קורא לזה בתורה הזאת אהבה שבדעת. אהבה שבדעת זה אהבת קדומים. זה אהבה שהייתה בין הקדוש ברוך הוא לבין כל נשמות ישראל, ולכל נשמה יהודית היה לה את הבחינה הפרטית והמיוחדת שלה, מה שאין לאף אחד אחר. זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שלכל נשמה יש בחינה של התחברות איתו בשלמות, שכל נשמה מתחברת עם הקדוש ברוך הוא שלמות באופן כזה שאין קנאה. זה נקרא בלשון חז"ל, אין קנאה במעשה בראשית. מה הכוונה אין קנאה במעשה בראשית? אף אחד לא מקנה בשני בבחינה הזאת. אין טענה באהבה שבדעת, אין איזה הרגשה או טענה של בן אדם, למה אני זכיתי לכזאת אהבה והוא זכה לאהבה אחרת. אין כזה דבר, למה? כי כל אחד יש לו מציאות כזאת שהוא מקבל את השלמות לפי המציאות שלו. אולי נוריד את זה למשל בעולם הזה כדי שקצת נבין את זה יותר, את הנקודה הזאת. היה שתי חברים מאוד טובים, ראובן ושמעון. הם הרבה זמן לא נפגשו, כבר שנתיים הם לא נפגשו. טוב, הם נפגשו, מאוד שמחו, הם מאוד רצו לשבת ולדבר אחד עם השני. החליטו סעודה ולגימה, כתוב בגמרא, מקרבת את הלבבות. נכנסו לאיזו מסעדה והזמינו אוכל. ואמרו, אני נשב פה במסעדה, מקום נעים, נשב ונדבר אחד, תוך כדי אכילה, נספר אחד לשני, כל אחד את החוויות שהוא עבר בשנתיים שלא ראינו אחד את השני. כשהם יושבים במסעדה, ראובן, מה הוא אוהב לאכול? אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, הוא מאוד מאוד אוהב סטייק בקר. הוא גם אוהב, הוא יודע גם לאכול, הוא גם, בגלל שהוא קבע עם החבר שלו, הוא לא אכל כמה שעות טובות כדי להיות רעב, אז הוא הזמין 750 גרם סטייק בשר עם צ'יפס ועם כל התוספות וכן הלאה. למעט שמעון הוא טבעוני. מה הוא אוהב לאכול? תחינה וחסה. שתן לו תחינה וחסה, הוא מרגיש, הוא שר את השיר של שבת, מעין עולם הבא. מעין עולם הבא, הוא שר על התחינה והחסה, הוא מרגיש בשבילו זה הכי טוב בעולם. טוב, כל אחד הזמין מה שהוא רוצה. רובן הזמין את המנה שלו, שמעון הזמין את המנה שלו. כשזה הגיע לשולחן, כן? הם הביאו את זה ביחד, המלצר הביא את זה ביחד. לרובן הביא את הסטייק, לשמעון הביא את החסה ותחינה. עכשיו בוא ננסה רגע לחשוב. מישהו מקנה, ראובן מקנה בשמעון זה שהוא אוכל חסה עם טחינה, או שמעון לעומת זה מקנה בראובן שהוא אוכל סטייק בקר? הם מקנים אחד בשני? הם לא מקנים, למה הם לא מקנים? כי הוא לא רוצה את זה בכלל, זה לא החלק שלו, זה לא, אין לו שייכות. שמעון כבר 35 שנה לא טעם של בשר, יש לו איזו תפיסה טבעונית, צמחונית, הוא בפירות ובירקות הוא מרגיש טעם של עולם הבא. הוא לא רוצה שום דבר אחר. הם לא מקנים אחד בשני. זה משל. מה זה הנמשל? הנמשל זה שברוחניות, הקדוש ברוך הוא ברא כל אדם עם הכלי שלו, עם הנשמה שלו, עם הבחינה המיוחדת, ונותן לכל בן אדם בדיוק מה שהוא רוצה ומה שהוא צריך. זה יהיה לעתיד לבוא, לכן לא יהיה קנאה במעשה בראשית. היום אדם שואל, הרבה פעמים קודם, למה אני לא משה רבנו?
אפילו לא מתוך לקנטר, הוא שואל באמת שאלה, למה משה רבנו זכה להיות משה שקיבל את התורה ונתן את זה לכל עם ישראל, ואני ישם מרחם עליי איפה שאני מסתובב במה שעובר עליי. לעתיד לבוא אנחנו נבין שאין שום שאלה בזה. משה רבנו הוא משה רבנו, ואנחנו וכל אחד מאיתנו נמצא במקום שלו, ובאמת אנחנו לא, מצד השאר שאנחנו באמת לא רוצים את מה שיש למשה רבנו, אנחנו רוצים את הנקודה שלנו, את הבחינה שלנו, כך השם ברא, כך השם ברא את העולם. לכן לכל אדם יש נשמה אחרת, ולכל אדם יש גם את האור והחיות והתענוג והשלמות לפי שורש נשמתו. היינו שם, כמו שאמרנו קודם, ירדנו לעולם הזה, לכן גם לכל אדם יש דרך אחרת לגמרי איך להגיע למקומו. זה אין, אחד הדברים שאפילו צדיקים גדולים היה להם קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כמו שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא על רבי עקיבא, זו תורה וזו שכרה, למה אתה לא, הוא ראוי לתת תורה על ידו לא על ידי, הוא ראה את גדולתו של רבי עקיבא, הוא לא שאל שאלה באלמה, באמת רבי עקיבא היה ענק שבענקים, ובסוף מה, איך הוא נפטר מן העולם במסרקות של ברזל. משה רבנו, אפילו משה רבנו היה לו קושייה על הקדוש ברוך הוא, מה אומר לו? שתוק כך עלה במחשבה. מה זה שתוק כך עלה במחשבה? כך עלה במחשבה הקדומה שלכל לכל אדם יש את הנשמה הפרטית והמיוחדת שלו, יש את האור ואת התענוג והחיות המיוחדת שלו, וממילא גם שאדם בא לעולם הזה לכל אחד יש עניין אחר לגמרי, ואין מה להקשות מאחד על השני. למה? כי אין לנו מה להקשות, אנחנו לא יודעים. הלוואי שאדם ידע את הדרך שלו, כל שכן שלו את הדרך של השני. הנקודה הזאת, מה שאנחנו יכולים להשיג בעולם הזה, זה האהבה שבימים, זה התגלות. השורש שלנו בעצם, שורש הנשמה שלנו, אור הנשמה שלנו, מה שאדם יכול להשיג בעולם הזה. זה הרוח אלוקים מרחפת על פני המים. זה נקרא אהבה שבימים. והאהבה שבדעת זה מה שאדם יכול להשיג מאהבה הקדומה, מאהבה דלעילה יכול להשיג בעולם הזה. בוודאי שאדם, גם רבנו אומר, בוודאי שאדם לא יכול להשיג את זה בשלמות. זה ודאי שאדם לא יכול להשיג את זה בשלמות, כי אחרת זה כבר לא גדר העולם הזה. אבל רבנו אומר, אני אקריא את מה שרבנו אומר, ויכול כל אדם לטעום טעם אור האהבה שבדעת, כל אחד לפי בחינתו, אפילו עכשיו בתוך הימים. זאת אומרת, רבנו פה מגלה לנו דבר מאוד מאוד גדול. הוא אומר, גם שאדם נמצא בעולם הזה, הוא יכול להשיג את האהבה הקדומה הזאת, אבל ודאי שלא בשלמות. ואיך רבנו אומר שזה לא בשלמות? יכול לטעום את אור האהבה שבדעת. לא, הכוונה, המילה לטעום, זה כמו שאומרים שיש מאכל. אז יש כזה בחינה שאדם תואם את המאכל, ויש בחינה, מה? נוגע בו, כן. זה אפילו יש שאלה בהלכה, צריך לברך על זה, לא צריך לברך על הטעימה, שאלה הלכתית. טעימה זה לא אכילה. טעימה זה הכוונה, רק הוא תואם טעם מהאוכל הזה. אז כך, רבנו אומר את זה, אומר את זה בלשון משל, ממשיל את זה, שאנחנו יכולים לטעום, להרגיש משהו מהאהבה הקדומה הזאת, ובאמת, הצדיקים, זה כל עבודתם הייתה לזכות לטעום מהאהבה שבדעת, אז לכן יש את השיר הידוע, נפשי חולת אהבתך. ברגע שאדם תואם את זה, אז הוא מרגיש בבחינת מחלה כלפי האהבה הזאת. אז לכאורה, האהבה הזאת זה העושר והתענוג והחיות הכי גדולה. למה חולה? למה הצדיקים אומרים, נפשי חולת אהבתך? שפעם היה איזה מעשה אצל הבעל שם טוב, שאיזה רופא גדול בא אליו, והרופא הזה היה יודע לזהות מחלות על פי הדופק. הוא היה מומחה מאוד גדול. אז הוא בדק את הדופק של הבעל שם טוב, הוא אמר לו, אתה, לפי הדופק אני מזהה שיש לך מחלות קשות מאוד מאוד בגוף, הדופק שלך מגלה. אחרי שהוא הלך, שאלו את התלמידים של את הבעל שם טוב, וברוך השם, ידעו שהוא בריא. אמרו לבעל שם טוב, למה הוא ראה בדופק שלך שאתה מאוד חולה? הוא אמר, הוא צודק. הוא אומר, נפשי חולת אהבתך. אני מרוב אהבת השם, יש לי מחלה. לכאורה, הרי זה דבר טוב, למה זה גורם מחלה? כי זה דבר טוב, כי אדם תואם את זה בעולם הזה. אבל אדם לא יכול להגיע בשלמות לעולם הזה, אפילו צדיקים גדולים. לכן הם כל הזמן, הצדיקים כל הזמן מבחינת נפשי חולת אהבתך. אז הבן אומר, ויכול כל אדם לטעום מאור האהבה שבדת. השאלה פה, השאלה שמתעוררת, שרבנו נוגע בזה, מה יעשה אדם כדי לזכות לאהבה שבימים, ומה יזכה,
מה יעשה אדם שיזכה להשיג את האהבה שבדעת? שזה שתי בחינות של, של, דר, של דרך, זה מסלולים בחיים למעשה. הוא אמת שתיהם אמת, ואת שתיהם אנחנו צריכים גם להשתדל ולעבוד בהם. אז רבנו אומר שלהשיג את האהבה שבימים זה על ידי שאדם מתגבר על היצר הרע. יש לנו יצר רע. אדם הולך ברחוב, יש לו יצר רע להסתכל. אדם יושב מול... כמה הביאו לשולחן, הביאו שבעה שניצלים. הוא עכשיו, הוא קצת רעב, הוא רוצה את כל השבעה שניצלים. זה, אדם רוצה לעשות את השניצלים ציפו בציפוי לחם, זה חמץ. הוא רוצה לעשות בור חמץ עכשיו, שלא יישאר פה פירור אחד של חמץ. זה מקודה של הלכה הוא רוצה עכשיו לאכול את השניצלים. יש תאוות בעולם הזה, יש רצונות של, בעולם הזה. הבן אומר, ככל שאדם זוכה, להתגבר על התאוות, ומה זה להתגבר? אנחנו לא צדיקי יסוד עולם, העיקר זה המלחמה, ההשתדלות. אפילו שאדם לא, אנחנו קשה מאוד מאוד, בפרט בדור שלנו ובמציאות שלנו, להיות צדיק שלם. אבל העיקר זה הרצון של האדם, ההשתדלות, התפילה של האדם. ואז הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו לא לפי המעשה וההצלחה שלנו, אלא לפי הרצון שלנו. בנקודה הזו, זו נקודה מאוד חשובה לדעת את הדבר הזה. כי לפעמים הקדוש ברוך הוא רואה שבן אדם כל כך מצטער מכל נפילה ואחר כך הוא מדבר איתו ולקדוש ברוך הוא יש כאיזו שמחה מהדיבורים שלו, אז הוא אומר אותו אני אפיל אותו עוד פעם כי אני מתגעגע לדיבורים האלה. יש גם בחינה כזאת שאדם, הקדוש ברוך הוא מתגעגע לדיבורים. בספר פרי הארץ כתוב בפרשת בשלח ולא נחם דרך ארץ פלישתים כי קיבל את עם ישראל במדבר. אז פרי הארץ וזה בשם מדרש הוא מביא למה הקדוש ברוך הוא סובב אותם במדבר. אמר שהם היו במצרים והזעקו אל השם ותעל שבעתם אל השם. אז הוא אומר כזה תענוגים היה לקדוש ברוך הוא מהצעקות של עם ישראל במצרים. זה טוב, במצרים כבר אי אפשר להישאר, זהו, זה נגמר התיקון של מצרים. אבל לא רוצה להביא את המשל לארץ ישראל, כל אחד יישב איש תחת גפנו תחת עינתו, הם ירגישו טוב, הם ילמדו תורה, הם יהיו צדיקים, אבל הם לא יצעקו אולי את הצעקות האלה. אומר פרי הארץ והקדוש ברוך הוא אומר אני מתגעגע לצעקות האלה, לכן סובב אותם במדבר עוד 40 שנה. יש מדרש, פרי הארץ מביא את זה בשם מדרש. אז צריך לדעת שהמלחמה ביצר היא, קודם כל אנחנו כן עושים את ההשתדלות הלכה למעשה, כן לשמור את העיניים, כן לא לכעוס, כן לא להתנפל על שבע שניצלים, שלוש אפשר, אבל לא יותר משלוש שניצלים. אם הם קטנים אפשר לעלות ל4-5, אבל זה אהבה שבימים. עכשיו זה אהבה שבימים, ההתגברות על היצר הרע של התאוות ושל המידות, זה על ידי זה אנחנו זוכים להשיג את האור של האהבה שבימים. פה ניגע בנקודה הזאת כי נקודה מאוד עמוקה. שאלה למה? למה על ידי התגברות היצר אנחנו זוכים להשיג את האהבה שבימים? מה הסיבה? זה לדעת, היצר שלנו, היצר של האדם, אם זה במידות, אם זה בתאוות של העולם הזה, זה מכיוון שאדם בעצם נמשך למשהו, למקום מסוים. האדם רואה פה עכשיו שניצל לשולחן, יש לו משיכה מאוד חזקה, יש לו רצון מאוד חזק לאכול את השניצל. ועל זה, על זה אנחנו מתגברים, על זה מה שהרבן אומר, תתגבר. לא, הרבן אומר, אני לא אומר לך להתענות, אבל אל תבאר שבע שניצלים, ואולי אפילו תשאל אם אפשר לברך, אשר קטענו שצר וציוונו על ביאור חמץ. לפעמים אדם ככה יושב עם שניצלים, הוא חושב כך. אז הכוונה היא, תאכל, הרבן לא אומר לך אל תאכל, אבל תאכל, מתוך איפוק, מתינות, לא היצר של התאווה ישלוט עליך, אלא אתה תשלוט על היצר של התאווה. פה מתעוררת שאלה. כל המלחמה שלנו זה בדברים שבעצם אנחנו רוצים אותם, אנחנו נמשכים אליהם. שאלה למה אנחנו נמשכים אליהם? מה הסיבה שבעצם אנחנו נמשכים? אדם, אם זה בתאוות אכילה, בתאוות ממון, בתאווה הידועה, למה אנחנו נמשכים אחרי הדברים האלה? בוא נחדד את השאלה. למה בעצם לא מייצרים באיזה קונדיטוריה בארץ עוגות מבוץ? תגיד, מי אוכל בוץ? אין להם טענות. שנייה. ישאל, מי יכול לאכול בוץ? תדעו לכם שהיום בתעשייה של המזון שלנו אפשר ליצור עוגות, לרסק את הבוץ טוב טוב טוב, לשים שם תבלין וניל עם קינמון עם סוכר וזה יכול להיות טעים. אבל אף אחד לא הולך לעשות את זה. למה? אז מה שאמרתם,
אין בזה ניצוצות קדושה שהם גורמות את התענוג. אין רוחניות אלוקות בתוך הבוץ, לכן אנחנו לא אוכלים בוץ. זה השורש האמיתי. זאת אומרת, כשאדם בעצם מתאווה למשהו, זה בגלל הניצוצות הקדושה, שזה רוחניות אלוקות שיש בתוך הדבר, והוא זה שמעורר אותנו, הוא זה שמעורר אותנו בעצם את הרצון שלנו להתחבר עם המקום הזה. וככל שיש יותר ניצוצות קדושה, יש יותר רוחניות אלוקות, שם גם התאווה והרצון הוא יותר חזק. וזה יסוד מאוד ידוע בדברים. לכן באמת אנחנו לא רוצים את ההשתוקקות, זה לא למלבוש הגשמי באמת, אלא למה זה? זה לרוחניות אלוקות שיש בתוך המלבוש הגשמי הזה. לכן אדם אוכל או מתאווה איזושהי תאווה בגלל הרוחניות אלוקות שיש בתוך הדבר הזה. זה עומק הדבר. רבנו אומר פה יסוד מאוד מאוד גדול, וזה מובא הרבה בספרים הקדושים מהיסוד הזה, שברגע שאדם הולך אחרי הדבר בדרך של תאווה, הוא מפסיד את הרוחניות אלוקות. נכון שבאותו רגע שהוא אכל את השניצל להרגיש איזשהו תענוג, אבל מה יקרה לו? הוא עושה מסך עוד יותר גדול בינו לבין הרוחניות אלוקות. כשאדם משתמש בעולם הזה, כמו שהתורה אומרת לנו, קודם כל על פי ההלכה, אחר כך במתינות, באיפוק, שהוא ישלוט על תאוות הלב, ולא תאוות הלב תשלוט עליו, כמו שחזל אומרים. צדיקים, ליבם ברשותם, רשעים הם ברשות ליבם, ברגע שהאדם שולט בעצם על התאווה, הוא מנהיג את התאווה, על ידי זה אדם זוכה להשיג את הרוחניות אלוקות שיש באותו דבר, וזה מה שרבנו אומר, זוכה להשיג את האהבה שבימים. הוא באמת זוכה להתחבר עם האור של השם, דווקא על ידי שהוא שולט על הדבר. ונשים לב, מה היצר הרע כל היום אומר לנו? הפוך. היצר הרע, הטענה שלו היא בדיוק הפוכה. קח את התאוות כמה שיותר ותשיג את הרוחניות אלוקות. זה בעצם הטענה שלו, כמובן, בהבלה הוא עושה את זה, בהנחה שהיה ערום מכל חיית השדה. לכן זה בדיוק הפוך, צריך לדעת, זה כלל גדול מאוד, ויש, בעזרת השם, נקווה שאני אוכל ללמוד את זה בקרוב, יש תורה מאוד עמוקה בנקודה הזאת, איך זה בדיוק משתלשל הדבר הזה, איך הוא משתלשל מלמעלה למטה עד לעולם שלנו. אבל צריך לדעת, ברגע שאדם הולך אחרי תאוות ליבו, בלי גבולות, בלי איפוק, הוא הפוך, הוא מפסיד את הרוחניות אלוקות שיש בתוך הדבר הזה. לראות את זה הלכה למעשה, אפשר לראות את זה בהרבה תאוות, אבל בדור שלנו אפשר לראות את זה מאוד בעניין של הסמים. אדם, באמת, יש ניצוצות גבוהים מאוד בסמים. זה לא סתם אנשים נמשכים אחרי זה. זה של זה. אבל תשימו לב, כשאדם נמשך אחרי זה, כל המרבה, הרי זה משובח, מה קורה לו? כל פעם הוא בעצם מפסיד את הטעם שיש בדבר הזה. לכן הוא, כשאדם נופל לזה, אז הוא נופל לזה בקיצוניות מאוד גדולה. למה? כי הוא בעצם מתגעגע לרוחניות אלוקות שהוא הרגיש בפעמים הראשונות, אבל אם הוא הלך אחרי תאוות ליבו, אז בעצם הוא מפסיד, הוא עושה מסכים, אז הוא לא יכול להשיג את זה. אז מה הוא עושה? אז הוא הולך לקיצוני יותר, ולכן זה גם מאוד מסוכן. זה הסכנה הגדולה בדבר הזה, כי באמת יש בזה רוחניות גדולה מאוד, אבל מסוכן מאוד לברר את הרוחניות הזאת, כמו הלשון הידועה, הנהגת הנסעת. הנהגת הנסעת הזה, בעצם השורש הרוחני, הפנימי שלו, זה הרוחניות הכל כך גבוהה שיש בזה, ואז אדם חווה את זה, הוא כל הזמן ישתוקק לזה, עוד ועוד ועוד, אבל כל פעם שהוא הולך אחרי תאוות ליבו, בעצם, מה קורה? יש לו עוד מסך מהרוחניות שיש בתוך הדבר הזה. לכן זה כל כך עוצמתי הדבר הזה. לכן, מה שרבנו אומר, להשיג את האהבה שבימים, להשיג את הפנות של האהבה שבימים זה, הפוך, על ידי שאדם יתגבר על תאוות ליבו, יתגבר על היצר הרע, אז אתה תשיג. למשל, יש איזו רוחניות אלוקות, הרב ברלנד שיטת הרבה פעמים מזכיר את זה, שבעניין של שמירת עיניים, יש שאנחנו רואים, זה אחד הניסיונות הכי קשים שיש בעולם, וזה דאורייתא, זה לא חסידות, זה כתוב בתורה, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שואלים, למה כתוב קודם לבבכם ואחר כך עיניכם?
כי הלב משתוקק, הלב יודע, הלב משתוקק לאיזה רוחניות אלוקות. אז הרב הרבה פעמים אומר שבאמת יש בכל העניין, כל העניין של התאווה, יש בזה רוחניות מאוד גבוהה. ובוודאי שיש בזה רוחניות מאוד מאוד גבוהה. ולא תטור אחרי מה שבלבבכם על ידי עיניכם. ככל שאדם זוכה לשמור יותר את העיניים, הוא זוכה להשיג את הרוחניות האלוקות שיש בכל הנושא הזה. זה בדיוק הפוך. היצר, הלכה שהיהרו מכל חיית השדה, הוא אומר, אם אתה רוצה להסתכל, תסתכל. על ידי שתסתכל, הפוך, אתה תפסיד את הרוחניות האלוקות שיש בדבר הזה. זה סוד מאוד גדול כל הדבר הזה. אז זה הבחינה של אהבה שבימים. אז בסיכום, העניין של אהבה שבימים זה להשיג את הרוחניות, את האור האלוקי שיש בעולם הזה, וזה בדיוק הפוך. על ידי התגברות על יצר הרע נשיג את זה. בנקודה הזאת עוד דבר נגיד, שעיקר רוחניות אלוקות זה בעצם שמחת הלב, שמחת הנשמה. ובזה אפשר לראות את זה מאוד, שככל שאדם יותר יורד ונמשך לתאוות של העולם הזה, הוא מאבד את השמחה, הוא מאבד את האושר הפנימי שלו. זה בדיוק הפוך. אנשים שמאוד הולכים אחרי תאוות העולם הזה, אתה רואה אותם כל היום הם עצובים בעצם. ברגע שאדם נלחם בתאוות של העולם הזה, ועושה את זה על פי התורה, כמו שהתורה מלמדת אותנו והצדיקים, אתה רואה שלאט לאט האור חוזר אל האדם. היום, זה כבר גזירת הבריאה, שבדור שלנו יהיה את הניסיונות הכי קשים, עקבת הדמשיך, עקביים, וכן הלאה. זה הסיבה האמיתית, העמוקה, הפנימית, למה בדור שלנו אתה רואה את כל הדור בבעיות רגשיות. מה זה בעצם בעיה רגשית? או חרדה, או כעס, או עצבות, או דיכאון, או מרה שחורה. מרה, זה רחמנות על הדור, אז כל הדור זה בעיה רגשית, לכן יש כל כך הרבה כל כך הרבה מטפלים וטיפולים וסדנאות לבעיות רגשיות, כל הדור הזה. מה זה הבעיה הרגשית? השורש, היסוד שלה, מה זה בעצם השורש של כל העניין של הבעיה הרגשית? אני זוכר, פעם סיפרתי את זה, שאני נזכר בדודים שלי, שיהיה זכרונם לברכה, הם נפטרו כבר מזמן, אבל גדלתי איתם. אם הייתי בא ומדבר איתם על עניין של בעיה רגשית, אז הם היו בטוחים שזה איזה סוג של סינית שדומה לעברית. הם לא היו מבינים בכלל מה אני מדבר. מה זה בעיה רגשית? מה זאת אומרת? החיים זה, קמים בבוקר, 5 בבוקר קמים, ב5:30, 5:45 הולכים לעבודה, חוזרים ב4:30, יושבים עם האישה, ארוחת ערב, אחר כך קוראים את העיתון, אז גם היה פעם ביום מהדורת חדשות ברדיו, ב7:00 היה מהדורת חדשות, זה היה חידוש טכנולוגי מאוד מאוד גדול על השנים שאני מדבר, זה משהו מיוחד, הוא שומע את החדשות של השעה 7, הוא מדבר קצת עם אשתו, עם הילדים, ב8:00, 8:30 ישן, ב4:30 הוא ער. עכשיו לך תזיז אותו מהמסלול הזה, בעיה רגשית, יש לו עצבות, אין לו כוח לקום בבוקר. הוא אפילו לא היה מבין בכלל על מה מדברים איתו בדבר הזה. אז העולם השתנה בקיצוניות מאוד מאוד, מאוד גדולה. ירדנו למציאות. מה השורש של הבעיות הרגשיות? מה זה כל התחושות האלה והרגשות האלה והתסכולים האלה? צריך לדעת, שורש אחד יש להם. לא מרגישים קרבת השם. למה? כי קרבת השם זה עוד וחדווה במקומו. האור של השם זה עוז וחדווה. ברגע שאדם מרגיש קרוב לשם, אין לו חרדות. ממי הוא יפחד? השם איתו, הוא מרגיש קצת קרבת השם. וזה לא צריך להיות מדרגה של צדיקים. זה רק קצת לקבל את האור של השם בעולם הזה. אז אדם רואה, ממה אני מפחד? ממה אני עצוב? עוז וחדווה. זה עוז, זה מלשון עזות, זה גבורה. גבורה ושמחה במקומו. מי שנמצא, לא מי שנמצא עם הקדוש ברוך הוא, רק מי שמקבל קצת מהאור שלו, זה מבטל את כל הבעיות הרגשיות. אין בעיות רגשיות. היום זה, כל הטיפולים זה רק להגיע לעוז וחדווה במקומו, קצת להרגיש את אור השם בתוכנו. אז זה בכללות העניין של אהבה שבימים. אבל אהבה שבדעת, כמו שאמרנו, זה אהבה, זה אור רוחני שנמשך ממקום הרבה הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גבוה מאהבה שבימים. רבנו אמר, ואהבת קדומים, מעין האהבה שהייתה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא לפני הבריאה. אמר רבנו, איך אדם
איך אדם יכול לטעום מאור אהבה שבדעת? באיזה אופן? רבנו אומר, היינו כשיקשר את ליבו לדעתו. כי כל אחד מישראל ידע שיש אלוקים בכלל. וכולי. פה רבנו אומר יסוד מאוד גדול. אם נשים לב, כמו שאהבה שבימים שונה מאהבה שבדעת, כך גם הדרך להגיע, לטעום את האהבה שבדעת היא שונה. פה רבנו לא מדבר על התגברות היצרה כנגד היצרה. פה רבנו אומר משהו אחר. שיקשר את ליבו לדעתו. כי כל אחד מישראל יודע שיש אלוקים בכלל. זה צריך קצת להבין מה הכוונה של רבנו, כי זה עמוק מאוד, הנקודה הזאת, ותמיד היו בברסלב, רבי נתן, תמיד בשיחות מבררים, מה הכוונה של רבנו אומר, שיברר שיקשר את ליבו לדעתו. הדעת, דעת אמיתית, מה? הדעת זה במוח, אבל הרי יש הרבה חוכמות בעולם, הרבה דעת, יש הרבה מיני דעת גם יש בעולם. השאלה, לאיזה דעת רבנו מתכוון שיקשר את ליבו? לאיזה מין דעת יקשר את ליבו? אבל האמת שרבנו מיד אומר את זה. היינו, כי כל אחד מישראל יודע שיש אלוקים. זה מה שכתוב בפסוק, וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. הדעת שרבנו מתכוון, תקשר את הלב שלך עם הדעת, תדע שיש מלך לעולם. והשם הוא האלוקים, הכוונה, וידעת היום השיבות לבבך כי השם הוא האלוקים, זה שהאלוקים זה ההנהגה של הטבע. מה זה ההנהגה של הטבע? הכל זה בורא עולם. מהכוכבים הכי גדולים ודרך כל הטכנולוגיה ועד החלקיקים הכי קטנים ועד כל נקודה במציאות שלנו, זה הכל זה הקדוש ברוך הוא. אבל ההנהגה הזאת היא הנהגה בהסתרה, אנחנו לא רואים את המלכות של את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה השם עשה את זה? כדי שיהיה בחירה בין הטוב והרע. זה שורש הבחירה בין הטוב והרע. המדע זה אחד התחומים שמסתכל ומתבונן בעולם, וזה חוכמה אמיתית, המדע. הראיה שיודעים דברים וגם מפתחים טכנולוגיה. זה לא שקר, זה לא דמיון. גם המדע מצד עצמו הוא לא רע. הוא לא דבר רע מצד עצמו. אלא יש בו אפשרות לרע. ויש גם אפשרות לטוב מצד שני. ויש בו טוב ורע. זה מה שנקרא הבחינה קליפת נובה. אם נתבונן, בעצם, מה הבירור שיש בהסתכלות המדעית, ולמה יש שם הבירור? הסיבה היא בעצם נובעת מנקודה אחת, שהחוקים המדעיים הם קבועים, הם לא משתנים. לא מדבר על מקרים יחידים בהיסטוריה, שהקדוש ברוך הוא, ישוע בן נון אמר, שמש בגבעון דום, העמיד את השמש. לא, אבל ההנהגה היומיומית, ההנהגה הכללית, השמש, זורחת במזרח, שוקעת במערב, ו... כמו שהשמש יש לה מסלולים קבועים ולכוכבים, חוק שם להם שלא ישנו את תפקידם. אז כך יש חוקים קבועים בחיים שלנו. החוקים הקבועים בחיים שלנו, שם כל הניסיון בעצם של האמונה. מדוע? כי ברגע שהאדם רואה חוקים קבועים, מה הוא לא רואה בעצם? מה הקביעות גורמת בעצם? הסתרת ההשגחה הפרטית. הוא אומר, תראה, פיתחתי איזה מכשיר, מדען, פיתח איזה מכשיר הכי משוכלל בעולם. הוא צריך לעבוד על המידות שלו? הוא צריך להתגבר על מידת הכעס כדי להפעיל את המכשיר הזה? לא. אין לזה שום קשר, למה? כי יש חוק קבוע שעל פי ועל פי החוקים האלה הוא פיתח את המכשיר הזה. זה לא קשור בכלל לעבודת המידות, זה לא קשור בכלל למדרגה הרוחנית שלו בדבר הזה. החוקים הקבועים בכל תחום בחיים, החוקים הקבועים הם בעצם סיבת ההסתרה. מדוע? כי בגלל שזה חוק קבוע, ממילא זה לא מחייב אותנו לעבוד על העמידות שלנו. אנחנו לא צריכים לקבל מלכות השם, אנחנו לא צריכים על אמונה. אדם נכנס לאוטו, מכניס את המפתח לאוטו ומפעיל אותו, בוא נשאל את השאלה. האוטו בסדר, לא שעכשיו יש איזה בעיה, הכל בסדר. הוא מתפלל שהאוטו ייסע? מה, הוא עושה התבודדות 5 דקות לפני שהוא נוסע עם האוטו? הוא לא, אף אחד לא עושה את זה, אולי צדיקים מיוחדים, אבל בדרך כלל האדם לא עושה את זה, למה לא? הוא אומר, למה אני צריך להתפלל? כדי שהאוטו ייסע, אני צריך לסובב את המפתח. זאת אומרת, כל דבר שיש בו קביעות, שהוא כפוף לחוקים הקבועים, הפירוש של הדבר הוא
ששם אפשר שם ההסתרה של האמונה. זה לא מחייב את המציאות. אדם יכול להסתכל בחוקים הקבועים ולראות יש הנהגה ויש מלכות של השם בחוקים, בדרך של חוקים קבועים. החזון איש בספר אמונה וביטחון כותב את זה מאוד יפה, הוא אומר, מה זה הטבע? הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. השמש זורחת כי השם אמר לה לזרוח. זה לא בגלל שהיא החליטה מעצמה לזרוח. וכל דבר זה בגלל שהשם אמר לו. אבל מצד אחד אדם יכול להתבונן בזה ולהגיד מה רבו מעשיך השם. לראות את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אבל בגלל שזה קבוע, בגלל שזה דבר קבוע, זה מאפשר לכל הכפירה בעולם. זה השורש של כל הכפירה בעולם, הדבר הזה. מה שרבנו אומר, כמו שיש חוקים קבועים במדע, בעולם, בכוכבים, בכל מיני בחינות של מחוץ לנו, כך יש גם טבעים והרגשות ומציאות קבועה בתוכנו. אדם יודע, פעם אני מרגיש שמח, לדוגמה, לפעמים הוא עובד בעבודה כזאת שלפעמים יש לו הצלחה, אז הוא יכול להביא 20,000 שקל. לפעמים אין לו הצלחה, אז הוא יביא 3,000 שקל. סוג של עבודה כזאת. זה מצוי, הדבר הזה. אדם יגיד, לי יש חוק קבוע בלב. יש לי חוק קבוע בלב. כשאני מביא 20,000 שקל, אני שמח. כשאני מביא 3,000 שקל, אני עצוב. זה חוק קבוע. אומר, אפשר להכחיש את המציאות? תמיד זה קורה ככה. ועוברים עלינו כל מיני הרגשות, הופעות פנימיות בתוכנו. אם נשים לב, בדרך כלל, איך אדם מסתכל על מה שקורה בתוכו? אדם מסתכל בתוכו מה שקורה, זה המציאות, זה אני. ככה אני מרגיש, ככה אני חווה, ככה אני מגיב, ככה אני מתנהג. למה? כי באמת לכל אחד יש חוקים קבועים בנפש שלו, בעולם הרגשות שלו, בתגובות שלו וכן הלאה. הבן אומר, מה העבודה הכי גדולה? זה שאדם ידע, יכיר, ילמד, להכיר את ליבו, את עולם הרגשות שלו, וידע להמליך את הקדוש ברוך הוא גם בתוך המקום הזה. לזה, וזה רב שרמן אומר, יקשר את ליבו לדעתו, הכוונה, יבין שגם מה שאתה מרגיש בלב, ומה שנראה לך שזה התוואים הקבועים שלך, ויכול להיות שזה באמת נכון, זה התוואים הקבועים שלך, תדע לך, תמליך את הקדוש ברוך הוא גם בזה. זאת אומרת, אדם אומר, אני עובר חוויה מסוימת, ואני כבר מכיר את זה הרבה שנים, וזה אצלי חוק קבוע, כשאני עובר חוויה מסוימת, ככה אני מרגיש. למשל, שמדברים אליי לא יפה, אני עצוב. יש כאלה אנשים שמדברים אליהם, מבזים אותם, הם עצובים. מה זה יש אנשים? כמעט כולנו ככה. זה חוק קבוע, שמדברים אליי לא יפה, אנחנו עצובים. אומר רבנו, לכורם, איך אדם מסתכל על זה בדרך כלל? איך אדם מסתכל? אומר, זה, יש לי רגישות כאן, אני רגיש, כך אני מגיב. ברגע שמבזים אותי, לא מכבדים אותי, אני נהיה אדם עצוב. אומר רבנו, את הלב הזה, את הרגשות האלה שיש לך בלב, שם תקשר לדעתך. מה זה לקשר לדעתך? דעתך זה מלכות השם. וידעת היום השיבות אליו כך, כי השם, תדע לך, גם זה תחת מלכות השם. גם הנקודה הזאת זה תחת מלכות השם. זאת אומרת, גם העולם הפנימי שלנו, הרצונות שלנו, החוויות שלנו, הרגשות שלנו, תדע להמליך את הקדוש ברוך הוא גם במקום הזה, ותמיד תחפש לראות מה השם רוצה ממך גם בתוך העולם הפנימי שלך. אומר רבנו דבר מאוד עמוק. כל העבודה של הצדיקים זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בלב. זה העבודה הכי גדולה שאדם מבין גם שעולם הרגשות שלו והחוויות שלו והרגישויות שלו גם כן זה מלכות השם. להמליך את הקדוש ברוך הוא גם שם, זה למעשה העבודה של הצדיקים הכי גדולים. וככל שהאדם הוא יותר גדול, כך גם הקדוש ברוך הוא בוחן אותו יותר על הדקויות. למעשה, אצל צדיקים מאוד גדולים, ושאנחנו אומרים צדיקים גדולים, זה יותר בנגלה, אבל בהמחת צדיקים כולם, בעצם בהסתרה, גם את כולנו הוא בוחן בעצם לפי מה שאנחנו מרגישים בלב. יש הסתכלות, יש מקום של הסתכלות שבאמת לא המעשה של האדם זה השופטים אותו ובוחנים אותו, אלא מה האדם מרגיש בלב, שם המשפט, שם זה קודת האמת. לדוגמה, שואלים את השאלה,
הקדוש ברוך הוא הקפיד, הזכרנו את זה כמה פעמים, הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד הקפיד על האחים, על המחירה של יוסף. ידוע שזה דבר, האבון של מחירת יוסף הולך איתנו כל הדורות, עד ביאת משיח צדקנו. יש בכל עם ישראל, יש לנו בחינה של תיקון בנקודה הזאת, וכתוב בספרים הקדושים שיש בזה סודות נוראים בדבר הזה. לכאורה, יש פה כמה קושיות על הדבר הזה. קודם כל כתוב שבשעה שאחים מכרו אותו, הם שיתפו את השכינה. הם עשו בית דין עם השכינה. כתוב שהשכינה השתתפה איתם והסכימה למחירה. עכשיו בוא נשאל את השאלה. השכינה הסכימה איתם או לא הסכימה איתם? מה הכוונה הסכימה איתם? אם תגיד רק נדמה להם שהסכימה איתם, חזה לא ימוש, שהסכימה איתם. זה הלשון במדרש שהשכינה הסכימה איתם במחירה. הסכימה איתם זה לא כמובן שנדמה, היה להם מידע משהיא מסכימה איתם, אלא כמובן שבאמת הסכימה איתם. היא הסכימה איתם למחירה. בפרשת השבוע שיוסף התגלה אליהם, ומה הוא אומר להם? ואתה הליכר לכם כי האלוקים שלחני למחיה לפניכם. יוסף אומר להם, הכל זה בהשגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא שלח, הקדוש ברוך הוא שלח אותי. ואתה אומר, זה לטובתכם, זה בשבילכם. ולכלל עם ישראל שעתיד להיוולד במצרים. בשביל זה כל השליחות שלי. אז זה לא מובן. אם השכינה הסכימה איתם, זאת אומרת, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא הסכימה איתם. ויוסף גם אומר את זה, והתורה היא תורת אמת. אם יוסף אומר את זה, הוא לא אומר את זה סתם. הוא אומר את זה, זה אמת, שאלוקים שלך אני למחיה. אם כך, מה אבון, על מה אבון של מחירת יוסף? על הרצון שלהם, האכזריות. על הקושי שבלב, על האכזריות שבלב. על זה היה המשפט. לכן כתוב בפרשת ויגש, סליחה, במקץ, כתוב בפרשת מקץ, כתוב, על כי לא ראינו בצרת ליבו בהתחננו אלינו. את לא, היה לנו רוע בלב. שימו לב, זה דבר נורא. האבון של מחירת יוסף, שצריך לתקן אותו כל הדורות, זה לא על עצם המעשה של המחירה, זה על הרוע שהיה בלב. פה רבנו אומר, שיקשר את ליבו לדעתו, תתבונן בלב שלך, אומר, שאדם צריך להתבונן בלב שלו בנקודה הזאת. ועל זה גם כתוב, וראובן, כתוב אצל ראובן, ויאמר ראובן, השליחו אל הבור למען הצילו מידם. גם על זה קושיה גדולה. מה היה בבור הזה? נחשים ועקרבים. אתה מציע לזרוק אותו לבור כדי להציל אותו מידם? הם רצו להרוג אותו. הם רצו שמעון ולוי, הם היו גבורות, הם רצו להרוג אותו. למען הצילו מידם? איזה הצילו מידם? איזה מין פתרון זה? כאילו אתה מחליף לו מיטה במיטה. זה הרבה מפרשים שואלים את זה. אומר הזוהר הקדוש, באמת, מה שראובן רצה לעשות, באמת בפנימיות הוא רצה להציל אותו. באמת הוא רצה להציל את יוסף. יש כמה פירושים, איך תציל אותו על ידי בור של נחשים ועקרבים. שמצד אחד הוא ימין שליוסף יש זכות להינצל מנחשים ועקרבים, ועל זה נאמר שהכי קשה זה ליפול בידי אדם בעל בחירה. שבגלל שלאדם יש בחירה, הוא יכול יותר קשה להציל אותו, ואז הוא רצה להציל אותו מההנהגה הזאת. זה תירוץ אחד. יש עוד תירוץ ש... שימות יהודי ולא עבד. מה? שימות יהודי ולא עבד. לא, לא, אומר הזוהר הקדוש דבר נורא. הם רצו לחתוך אותו פחות מכזית. אז אמר, לפחות נחזיר את הגופה שלו. למען הצילו? להציל את הגופה שלו. זה עוד פירוש הזה. אבל מה התורה מגלה לנו? מה התורה מגלה לנו? שהכוונה של ראובן הייתה לטובה. למרות שבאמת הוא לא עשה מעשה של הצלת חיי יוסף, אבל הכוונה שלו באמת הייתה כוונה לטובה. והתורה כותבת את זה, פסוק בתורה, שהתורה היא נצחית, וראובן למען הצילו, היא מעידה שהייתה לו כוונה טובה בדבר הזה. לכן המבחן זה לא על הדבר הזה. גם כתוב בפרשת מקץ, על יוסף שהוא נשאר עוד שנתיים בבית האסורים בגלל ההשתדלות. אז המדרש מביא פסוק מתהילים, אשרי האיש אשר בשם שם מבטחו ולא פנה אל הרעבים. המדרש אומר כך, מדרש תמוע מאוד, אשרי האיש אשר בשם שם מבטחו, זהו יוסף שבוטח בשם, אשר לא פנה אל הרעבים, ולא כמו יוסף שפנה אל המצרים בהשתדלות. הרעבים זה נקרא מצרים. שימו לב, המדרש מפרש סתירה מתחילת הפסוק לסוף הפסוק. אשרי האיש אשר שם בשם מבטחו, זה יוסף שבוטח בשם. ולא פנה אל הרעבים, זה יוסף ששם מבטחו במצרים. זה לפני ואחרי. לא,
למה? יוסף לפני ש... מחילה. לא, מחילה. מתי, איפה אדם נמדד? בשעת הניסיון. מה זה לפני החיים? זה לא תירוץ על הדבר הזה. המדרש אומר... מה? אז יש, זה קושיה ידועה, המדרש הזה. אומר הבית לוי, זה הרב מבריס, הוא אומר שם תירוץ נפלא מאוד. הוא אומר, באמת, כמה השתדלות, מה יוסף עשה? אמר לו, תזכיר אותי. הוא עשה פה השתדלות גדולה, גם דרך אגב. הוא, יוסף יודע, יוסף ידע שאחרי 10 שנים נגמרה התיקון, הוא ידע את זה, שזה נגמר התיקון שלו. ועכשיו משמיים זימנו לו שיבוא אליו שר המשקיעים, ויספר לו את החלום שלו, ועוד 3 ימים הוא יצל פרו. מה יוסף, איזה סברה הייתה ליוסף? שהוא צריך לעשות את ההשתדלות הזאת. הסברה שהייתה ליוסף סברה שהוא באמת צריך לעשות את ההשתדלות הזאת, לא מצד זה, לא מצד שהוא לא בוטח בשם, אלא מצד שהנה הקדוש ברוך הוא זימן לי, אני צריך להשתחרר, והקדוש ברוך הוא זימן לי סיבה, אז אולי אני חייב לפעול את הסיבה הזאת, בא לידי ההשתדלות, אולי אני חייב לעשות את הדבר הזה. אומר הרב מבריסק דבר נפלא, אשרי האיש אשר שם בשם מבטחו, זהו יוסף, שבאמת המדרגה של יוסף היא ביטחון מאוד מאוד שלמה. הפסוק מגלה של יוסף יש מדרגת ביטחון מאוד מאוד שלמה, ולכן אומר הרב מבריסק, ולכן מה שהוא פנה לשר המשקיעים זה פגם, זה פגם אצל יוסף, לא אצל מישהו אחר, אצל מישהו אחר. אבל בגלל שיוסף הוא בבחינת אשרי האיש אשר שם בשם מבטחו, ויש לו כזה שלמות של ביטחון, לכן בא הפסוק לגלות, לכן הפנייה הדקה הזאת, הטעות הדקה הזאת שהוא פנה לשר המשקיעים, אצלו זה נקרא פגם בביטחון. התחלת הפסוק מגלה על סוף הפסוק. זה תירוץ נפלא מאוד של הבית לוי, הנקודה הזאת. מאוד מעניין, יש לשון מאוד מיוחדת של החזון, של החזוניש, לחזוניש יש לשונות מאוד מיוחדים. היה ענק שבענקים, אבל בד בבד גם הוא היה משורר. אני מקווה ממעין משורר. אז הוא אומר שההשתדלות של יוסף, אומר, מה היא? אומר, כל השתדלות מיודרת, הרי הוא כזורק אבק על זוהר הביטחון. ככה לשון של החזוניש. הביטחון בשם זה זוהר, זה אור גדול מאוד. כשאדם עושה יותר מדי השתדלות, הוא זורק אבק על הזוהר הזה. אז זה הבחינה. אז נשים לב, הבחינה שיוסף נשאר עוד 2 שנים, לפי כל מה שמובא, מה היה? הוא עשה פה משהו לא בסדר? דקות שבדקות שבלב, שלא הייתה בשלמות של, של, של ביטחון. זה מה שרבנו אומר, שהאדם לומד להכיר את מה שהוא מרגיש בתוך הלב, ולחבר את זה, לקשר את זה עם הקדוש ברוך הוא, זה העבודה הכי גדולה שיש. לכן אז זוכים גם, כנגד זה, זוכים להשיג את האהבה שבדעת. יש הרבה בחינות בעולם הפנימי שלנו, בלב שלנו, הרבה בחינות, אבל, וצריך להתבונן בהם כל אחד ואחד בפני עצמו. אחד הדברים היסודיים והעמוקים ביותר בעניין של הביטחון, זה גם, רואים את זה גם בפרשת וישב, כתוב שם, שבשעה שהאחים חזרו ממצרים ואמרו ליעקב אבינו, דיבר איתנו האיש אדוני הארץ קשות, ואמרנו לו, יש לנו אח קטן, והוא אמר לנו, תביאו את האח. מה אמר להם יעקב? למה ראותם לומר לאיש, עוד אח יש לנו. אומר המדרש, הזכרנו זה לפני כמה שבועות את המדרש הזה, המדרש רבה אומר על הפסוק, למה שיעקב אמר, מעולם לא הוציא אבינו יעקב דיבור של אבל מפיו, אלא זה, למה הראותם? הקדוש ברוך הוא אומר, מוכיח את יעקב על זה. זה, אתה אומר למה הראותם? מה אני עושה את כל זה? כל העניין של מכירת יוסף, כל עכשיו, הכל, בשבילך ובשביל בניך ובשביל עם ישראל, אני עושה את כל המהלך הזה, ואתה אומר, למה הראותם? ואז המדרש אומר, וזה כתוב בספר ישעיהו, למה תאמר יעקב נסתרי דרכי מאת השם? וכי, אתה אומרת, למה הראותם? אז אתה אומר שיש פה איזו הסתרה, יש פה איזה קלקול בהנהגה, וכל זה אני עושה בשבילך. ככה המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא אומר. מצד אחד נלמד את גודל מעלתו של יעקב אבינו, שחזל מעידים שזה היה הדיבור היחידי שלא בדיוק לפי רצון השם. זה נראה את גודל המעלה שלו. אבל כמובן מתעוררת השאלה, מה הטענה כנגד יעקב?
מה הוא יודע עכשיו? מה הוא, יעקב, אדרבה, יעקב לא ידע את כל המהלך, הרי היה לו הסתרה ממכירת יוסף, זה הניסיון היה שהיה לו הסתרה גדולה. עכשיו באים, ובנימין מבחינה רוחנית הוא החליף את יוסף, כתוב בזוהר הקדוש, והרבנו ארי מסבירים זה, וזה, עכשיו זה כל העולמות עומדים על, על הסדר הזה. יוסף, יעקב זה תפארת, ויוסף זה היסוד, וכל השאר האחים זה במלכות, ובעצם הם המרכבה לכל העולמות, לכל הבחינות, לכל התיקונים הרוחניים העליונים ביותר. עכשיו, כשיוסף נמכר, נאבד היסוד. זה פגם, זה פגם בכל העולמות הדבר הזה. בינתיים, מה שהעולמות התנהגו על ידי בנימין. בנימין עלה למידת היסוד, כדי להיות כנגד המרכבה העליונה. אז על זה, על זה אומר, למה הראותם? עכשיו, אתם לוקחים את בנימין, מי היסוד? יקרא לו משהו, חס ושלום, אין יסוד לעולם. זה יכול לעשות אסונות בכל העולם, הדבר הזה. על זה יעקב אבינו בעצם מצטער. פה זה עוד יותר מחריף את השאלה. אז למה, מה הטענה של הקדוש ברוך הוא כנגד יעקב אבינו? מה בעצם הוא טוען? פה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. זה יסוד, זה יסוד באמונה, בבחינה של האמונה שבלב. מבחינת היסוד של האמונה שבלב, אנחנו צריכים לדעת, אין שום דבר רע בעולם. אין מציאות של רע בעולם. אין רע בבריאה, אין רע בעולם. וכמובן, לא טובים איתנו מה שטובים מיעקב אבינו. אנחנו צריכים לדעת את זה כתמרור בדרך, כל הזמן לחפש את הטוב שיש בכל דבר ודבר. לכן, כשאדם מרגיש בלב שיש משהו רע, אז זה תקשר את ליבך לדעתך, כי השם הוא אלוקים, והשם מנהיג את הדבר הזה, וזה לא רע הדבר הזה. איך זה לא רע? אנחנו לא צריכים להבין למה זה לא רע. אנחנו רק צריכים לדעת שזה לא רע הדבר הזה. כמה עבודה יש לנו בנקודה הזאת, ורבנו אומר, כשאדם מחפש את הטוב שיש בכל דבר ודבר, הזכרנו את זה נימי לי לפי שבוע, שבועיים, הזכרנו את הדבר הזה, שזה נקרא בחינת האור הגנוז. לחפש את הטוב בתוך ההסתרה, זה האור הגנוז. מדוע? מה הקשר לכאורה בין זה לבין האור הגנוז? כי כתוב, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. ויאמר אלוקים את האור כי טוב. מה זה? האור הזה, האור הראשון, זה אור שבדעת. זה אור הדעת. זה לא אור, לא אור הגשמי שיש בעולמנו, זה אור הדעת. מה התורה מגלה לנו על הדעת, על האור הזה שבדעת? כי טוב. כשאדם רואה בכל דבר ודבר טוב, אז הוא מתחבר בעצם עם האור. אז אם כך, איפה האור נגנז? בהסתרות שבעולם הזה. כן, בדעת שלנו, שמסתכל על ההסתרות שבעולם הזה, לא רואים שזה טוב. יש דברים קשים להגיד שזה טוב. העבודה שלנו תמיד לחפש את הטוב שגנוז בכל דבר. ואז זה עבודה שבלב. למה זה עבודה שבלב? כי אם אתה רואה את הטוב של הקדוש ברוך הוא, מה האדם מרגיש בלב? טוב. שמח. ואם האדם לא רואה שזה טוב, אז מה הוא מרגיש בלב? טוב. עצוב. אז בעצם זה לקשר את הלב, את הרגשות שבלב, אל הדעת. הרבנו אומר, עכשיו על פי זה נבין גם למה רבנו אומר, שעל ידי זה זוכה להשיג את, את האהבה שבדעת. שמקשר את ליבו לדעתו, זוכה להשיג את האהבה שבדעת. למה? כי הלב זה לראות כל הזמן את הטוב של הקדוש ברוך הוא. זה האור הגנוז, וזה האהבה שבדעת. האור הגנוז והאהבה שבדעת זה אותה בחינה. אותה נקודה. לכן, צריך לדעת כלל גדול בזה, שיש לנו עבודה מאוד גדולה באיך אנחנו מרגישים את הדברים. הצדיקים היו מפחדים מנקודה דקה שבדקות של איזשהו תסכול או איזו הרגשה שלילית. תמיד הם היו רוצים, הם הבינו שההתחברות עם הקדוש ברוך הוא זה לא רק בעולם המעשה. ודאי, צריך לעשות מה שהתורה מלמד אותנו. אבל זה יותר עמוק, יותר פנימי, זה בעולם הרגשי שלנו, להבין שגם מה שאנחנו רואים כדברים מצערים, דברים מתסכלים, באמת, באמת בפנימיות, זה האור הגנוז שנמצא בתוך הדבר הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.